הגיע הזמן שאני אתחדש בגופרו חדש. רק לפני שבוע יצא גופרו הירו 7 בלק. אנחנו עכשיו פה בקניון בדרך לבאג לקנות אחד. טוב, הגענו לרגע החשוב. זה הזמן לעשות אנבוקס להירו 7 בלק שנמצא פה. יש לנו כאן מודבקת תעודת אחריות למצלמות גופרו. זה הקופסה. לסחוב. זאת הקלה. זה הגופ. יש לנו הסבר איך להסיר. מראים פה את הצ'ופצ'יק. ככה. ואז לוחצים. יצא החוצה. החוצה. בחוץ. יש לנו מדבקות. עוד כמה חורות הפעלה. כאן בצד יש לנו כאן שני תושבות גופרו, אחד עגולה ואחד מרובעת, כבל טעינה, בטריה, נראה כמו האוזן של השלוש. נפתח פה את הבורג הזה. יצא החוצה. זה המצלמה. פה בצד כתוב 7. אחד יהיה USB-C. כן, זה USB-C. ונעשה את הפעולה שהכי אוהבים לעשות, וזה לקלף. סיום של סער, הורדנו גם את זה. טוב, אז נלך להטעין את זה. מחר נצא בבוקר, נעשה איזו הליכה קצרה ונראה איך המצלמה עובדת. בוקר טוב, השמש עוד לא יצאה, וזה בדיוק הזמן הטוב לבדוק את יכולות ה-Low Light של המצלמה הזאת. בגופרו הירו 7 בלק יש עיצוב תמונה שאמור להחליף גימבל, אמור להיות ממש טוב. זה אומר וואי, אין לי קול על הבוקר. זה אומר שאפשר להשתמש במצלמה הזאת לבלוגים ולסלפי, ללא גימבל שמייצב את התמונה, לא יהיו רעידות. אנחנו בודקים את זה עכשיו, אחר כך נראה איך יצא, אם זה באמת שווה משהו. כמו כן, גופרו שיפרו באופן משמעותי את המיקרופונים. יש 3 מיקרופונים על המצלמה. ומעבר לזה, החיישן אותו חיישן, 12 מגה פיקסל. כמובן שלא נקבל את העומק שדה רדוד של עדשות מצלמה של SLR וכאלה. אבל בהחלט מצלמה קטנה וניידת לבלוגים. כמו כן, עוד פיצ'ר נחמד שיש למצלמה הזאת, זה טיימלאפס מיוחד שנקרא Time Warp. הגענו לאזור של חוף הים בנהריה. יש קצת יותר אור, השמש כבר החלה לעלות. קודם היה פשוט חושך מוחלט, ואני לא מצפה מאף מצלמה בחושך מוחלט ממש להצליח לצלם. אם תצליח ממש טוב, זה יפתיע אותי.
מעניין אותי באמת איך שומעים עם הרעש של הגלים, איך שומעים את הדיבור שלי, אם הוא מצליח להפריד או לא. גם היציבות, האם באמת אפשר להשתמש במצלמה הזאת במקום מצלמה עם גימבל וכל העומס הזה, כי להסתובב בקניון עם מצלמה עם גימבל, כל העיניים נשואות עליך, אתה רוצה לדבר ולעשות ולוגים, מאוד קשה. בארץ כנראה לא כל כך רגילים לדברים כאלה. ננסה עכשיו את המצלמה תוך כדי ריצה, לראות עד כמה זה יציב. אז זהו חברים, זה האירו 7 בלק, אחלה מצלמה, קטנה, שימושית, אפשר לעשות ולוגים איתה, גם פעולות אקסטרים, ממש כיף. אז אם אהבתם מה שראיתם, תנו לי את האצבע למעלה, אם לא, אז פעמיים לחיצה על האצבע למטה, ואם אתם רוצים לראות סרטים שלי, יירשמו לערוץ. ביי.